We are in the plane, my Battle friend. Royale. Set a trap point for your team. Do you know Elon McTavish? Be advised, AKA gas is closing in. Proceed to the safe zone. AKA yes. Yeah, it's Elon. Mill over there. Apple. Penguin. Apple came. למקום okay. של דוצק, אחי. או לפה, או לפה. קווירי, קווירי, קווירי. יאללה. קווירי, יאללה. Let's go, יאללה. יאללה, חביבי. יאללה, חביבי. קווירי, קווירי, בוקקי. בוקקי דר. ביקר פה. אורייט, מובן אפ. סיפר. אחי. חצי אנמי דאו. תוגות הוא חיזוקית? וואי, תהי, כמה לא עובר. תהי, כמה לא עובר מכאן. אול אובר. שקט, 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 שקט. מה, אתה שומע אותי? איפה הם? כן, שמעתי את דוטן, אחי. כנראה שהחומר באמת. אחי, אחי, אצלי בבניין, בוא, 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 בוא. לא לשקר. אחי, אני משעד גם, בוא. אחי, ירוע עליי, אחי. מאיפה? כן, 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 כן. הם על הגג, הם על הגג, אני עולה אליהם. אחד על הגג, אחד בחלון. איך החלון מפורק. איפה בחלון? באיזה קומה? בדיוק מתחת הגג, הכי ימני למעלה. הכי למעלה, הכי ימני. הנה, בוא אצלי. נו, וזה ינקו גם. טוב. וואלו. נשאר עוד אחד, נשאר עוד אחד. שמו לנו UAV גם. ימותו היום. אילן, אתה בקומה שלי? אילן, מה הגיע? צריך ככה את הבנק. רגע, תביא את הקו הזה. איפה הבאונטי? בוא נה, הוא פה, אני אומר לך. לא. איפה הבאונטי אבל? הבאונטי למטה. אה, באונטי איפה הוא? Copy your bounty contract identified. אלה, תקח אותו. טוב, אני... בוא נעשה לוט פה, אני הולך לעשות פה לוט. Moving here. אתה קיבלת את מה שיש פה? מה קיבלת? את הקופסאות כאילו, את הבונוס? לא, לא לקחתי, אה, כן, כן, בטח. אח, אח, אח. יורים מלא לד. איפשהו פה בפנים. משנק. איפה ילד? איפה? איפה הוא? פה איפשהו. מאחורי, מאחורי. איפה זה אבל? אני מסמן. איך אתה הגעת לשם, אחי? בחוץ. עכשיו הוא נכנס, הוא נכנס. מי שיכול לבוא, אני סייף. אני בא, אני אצלך כמעט. הנה הוא אצלי, הוא יורד. כן, הוא מאחוריי, הוא מאחוריי, בוא, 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 תזיין אותו. טוב, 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 תרים. בוא, תרים, תרים, תרים לדוטן, תרים לדוטן קודם. אני בחוץ, אלא. זה יפה. נייס. עבודה מקצועית. למטה יש פלטה אחת, נראה לי, דוטן, כמו שאני זוכר. איפה? למה אתה במדרגות? אני שומע פה קופסה. הנה למה? אה, הקופסה אני בדיוק עליתי. בואו, בואו, לחנות, לחנות, לא עודד. יאללה. לא עודד, מי פרנדס. שומע, אני קונה פלטות וזו... טוב, זה יש לנו כיף רום. זריקו עודף. לא אותה? כך. באונטי טארגט אז דאו. זה הרבה כסף. מצוין, תקנה UAV. רגע, צריך, נו, ארמו. I need recon at my location. This is Falcon 30, good copy. UAV beginning flyover. איפה הם? הנה, בבתים, בוא נלך לבתים הארוכים האלה. אני בעד ללכת מה... מטחנות. יפיופה, תודה, ממי.
אין על אשתי, איזה אספרסו עשתה לי. He is out of fuel. Returning to resupply. ואני לא מפחד ממנה בכלל. תן, תן בו, שתן. וואי, מי לקח לי את זה? וואי, בוא תצליח לקחת, יש פה מסכה אחי. בוא למטה, בוא, דוצק, בוא. חכה, חכה אילן. תעלה מפה לפה, תסחה למסכה. אני שומע שרתים בכל מקום. מה, היה פה? יש לך מקום שאתם מציימים? כן, כאילו... הבחור הזה אמור להגיע, לא? איך קוראים לו? כן, לא, אבל... כנס. טוב, תגידו שאתם מציימים. עד שהוא יגיע, אחי. Body armory. קונים שם בבניין הכחול שיט. בואו נתקדם, יש לנו לוגר. אוי, גז. עזון, עזון, הם משוגעים. גז. רכב דחוף. רכב דחוף, וואי, אני הולך למות. אני מת. קח אותו. ותאסוף אותנו. יש לנו אנשים שם. אל תראו. הלאה שנייה. I'll be driver. בוא לפה, בוא. מורי. קח את דוטן ותבוא אליי ותסעו שמאלה. למה הם פה מימין, הם זהים. בוא אליי. בוא. אל תסע ימין, עשה שמאלה, אני אומר. אני נוסע, רגע אחי, יש לי פה דברים, אני לא יכול לנסוע. אני לא יכול לנסוע. קח. כן, טוב מאוד. זהו. יכול להיות כאילו... אוי, יש אותו בנגל. מה אני מקשיב? קבלתי לעלות להר, אחי. אוי, מה? יו. אלן, רגע. לא. לא. יאללה, בואי. מה זה אחר? שטר, אוי. בואי נה. מה עשית, אלה? איפה אני יודע חצים, אחי? מה לי ולי נהיגה, תגיד לי. יו, אין לי כדורים! פיפי אחי, פיפי אני פיפי. אתה גרוע שם עם האוטו אחי. וואי, לא הייתי דברים כאלה. זה התחיל על עצמנו אותי. פעם בטונה, פעם שנייה אחי, טוב צור אחי בתוך הגז. אם לא דודה להגדור. וואי, ויש לו עוד אוטו, לא שמתי לב אחי. איזה צחוקים, הרגתם אותי עכשיו. כל מה שרציתי זה רק תהרוג אותו, אחי, תקשיב, הוא ריסס עליי את כל המחסנית של הנשק שלו. בואו לרמבר. את כל המחסנית של האקדח שלו, והוא טועה לי בפנים ורק אני רואה אותו מתאים. אתה יודע מה היה מצחיק אם זה היה ההוא של המסור, אחי. בוא נחצה מפה, מפה ונעלה למה לשמאלה. מי הרג אותו בסוף? אני, כן. אבל אני הרגתי אחד שהיה בדרך אליך. אם זה היה סקין של הזה של המסור, אתה יודע, אחי, הוא בא, הרג אותי גם ככה, אתה יודע איך נקרעתי, אחי? אוי, לא עליתי. נו. הוא בא לך כמו איזה, אחי, כמו זה בסרט. אה, איזה צחוק, אמא שלי. וואי, יש איזה מוקלט, תקשיבו, איזה קטע מלחיץ, מה שהלך פה. אני מת, אחי.
אתה לא יודע כמה חיכיתי שמישהו כבר יהרוג אותו, הוא טוען, שני נצ'קים נגמרו לו מחצנית, שתבין. מה, הוא לא פגע בכן? הוא פגע, הוריד אותי לנוק אחרי שאני הורדתי את חבר שלו לנוק וריססתי אותו גם, גם לי נגמרו הכדורים, לשנינו נגמרו הכדורים. רק שלי נגמרו לפניו, בגלל זה התחלתי לצעוק. אתה צריך M7, בוא מפה מהר מפה. בשביל זה צריך M7, אחי, אתה מסדר. אני, זהו, אני עם MP5, התבלבלתי בלודה. כן, אבל הרגתי שם שני בן אדם כבר. אני אתקרבל, אז כן, זה מוקלט, אחי. אני רוצה את זה, אחי, תשלח בקבוצה אחר כך. זה מוקלט בקטע של כאילו, אתה רואה אותך שוכב, אחי, חסר יכולת. ונקראתי מצחוק בסוף או שלא, לא שמתי לב. צחקתי, נכון? פיפי הייתי. וואי, אחי. פה אם היית פעם מגיע עם רכב, זה היה קורס הסרווה. ואז הורידו את הכלים. מה, פה? בקניון הקטן? לא יודע למה הוא שלח אותי לפה, אחי. תשמע, זה היה קטע אינטנסיבי, גם עם הגז וגם עם זה. וואי, מה אותו זה היה באמת מצחיק. טוב, תמותו, יאי, אין לי אשכרה. לא, עם האוטו, חשבתי אפשר לעבור ונתקענו, לא ידעתי איך יצאתם, לא הבנתי. בסדר, אז היית עושה רברס, והיינו יוצאים, אחי. לא יודע, אחי, מהלכת, אני אומר לך, אני גם מושלם. איפה? כן, כן. ברור. כן. אתה צחקתי ככה? הרבה זמן. גיר, לא קיילד. זה טוב, זה טוב. וואי. לא צרבת מצחוק, אחי, מצעקות. עשו פה לו. גם לי זה קרה לפני איזה יומיים, מחר אבא אחי הזה של המסור, אחרי זה. אוי! וואי, שנייה. אני לא מאמין. תרים אותי, יש חנות לידך, תרים אותי. לא, לא, הוא מת, אחי, הוא מת. תרים אותי. אל תיגע לי בלוט, אני נגמר איתך. הורדתי לו את כל השילד, אחי. עוד שנייה. ואז הוא רק היה צריך כדור מדוטה. וזה מה שקרה! מי קיבל את הקיל? אתה. לא, אתה. אני! אתה. מה זה, אלעד? מה יש לך פה על הגופה? פרסיז'ן? בואנה, תתרחק לי מהלוט, אחי. הנה, קנו פה, וגם יש לנו זה. קנו פה, ויש דראפינג אין דה אריה, וואץ' דיס קאנס. שנייה, צריך... אני צריך ריווייב, שנייה. יש פה חמש פיר... תראה את הבאונטי, תראה את הבאונטי. הנה הוא נכנס פנימה, אחי. אילה, אילת, בוא. הוא אצלי, הוא אצלי, הוא אצלי, בוא, הוא אצלי בבינים. שאתה לא רואה מיכו? מובינג היר. אנקורי. סיימתם? לא. אה, אנטוט. הוא פה, 2 מטר ממני. אתם בפנים? מת. יאללה, ראיתי אותו עם הארבי צנסור, הוא לא ידע מאיפה באתי. יש פה עוד נראה לי, לא? טוב, בוא לחנות, נביא עוד UAV. יש לי גם, נו, הגז עם פלטו. איזה צחוק, אם אני עד עכשיו לא נרגש. אני חייב את ההקלטה של זה, הדפוק. בטח, הדפוק, מה יש לך? יאללה, בוא, יש לך. אתם רואים איפה יש לו? קודם כל בוא ננצח את זה ואז תהיה הקלטה מושלמת. אה, ובוא נדבר. לא, אתה תקנה משהו, אלא יש לך מלכת. אני קונה UAV, לא, רגע. תן לי לקנות UAV ולהפעיל כי יש לי פה פרסישן. אז תקנה גם לי UAV אחרי זה. אתה יודע מה לא, אבל תקנה לי. קניתי לך. פאק, אין לי עכשיו כסף לזה, המניאק, תביא כסף. קח. מה זה הפרסישן? זה UAV. קאט, קאט, קניתי לך. מה, הפעלת גם? כן, כי... עזוב אותך שטויות, אחי, יש פה פוליטיקה וזה, עזוב. רילוקיינג. RTV for resupply. תראה אתה מה הקמפרים המסריחים האלה. ויש אחד ששם. מה, נבוא אליהם זה מסוכן, אני אומר לך. יורים עליהם נראה לי, יורים עליהם. בוא נהיה פה. מה שקרה בבית הקטן הזה? כן. בבית הקטן, בואו נתפוס אותם, בואו. יש לי RPG וזה.
בוא, אני מפעיל שם קרבים. חכה, אני בדד סיילנס, חכה. גם אני, גם אני. פרנדלי ריקן אונליין! הנה, סבבה. הם בקומה למעלה. יש לי גם פלאשים, אני אתן בהם. הנה, הם שמו חלק. הנה הם יצאו. פלאש אאוט! דד סיילנס אבל. איפה? הם כולם פה, כולם לואו. כולם לואו. וואי, אני לא מבין. איזה טעות! אוי ואבוי, חשבתי זה אתה. הם למעלה, הם למעלה. לא! מה זה עושה? מה המצב, אנשים? איפה באת? יא דפוק, יא פסיכופת, יא חולה נפש. תרים. הם למעלה נראה לי, הם למעלה. נראה לי ישור. כן, יש, תרימו, סנטק. לא! מה יש לך אחי? אני הורדתי שניים מהם לנוב, תרגע! כולם פה עם פוסט טראומה מהמלחמות. בואי, למלוצ'קה, קח פלטות לפני שאתה לוקח את הסד שלך. רגע, יש לי... אין לי מושג איך אנחנו נצחים את זה, באמת. טוב, בוא, אל תדאג, אנחנו בינתיים בזון, בינתיים... אנחנו... אני בלי גוסט, אני חייב זה. אז בוא נקנה, אין לנו כסף. למה, חכה? מה זה, כמה רגנו פה? טוב, קיצור, הכי קרובים פה. לא, אל תעשו פוש. לא עושים. עדיף לחפש את כסף. תקשיבו, חייבים, וסלף ריווייבים דחוף. איפה, אחי, אבל זה, אני אומר לך, אלה צ... הנה, לא, יש עוד זמן שיפול עוד לא עולה. אלה יבואו, זה יהיה מסוכן. לא כדאי להתקדם, אני חושב. בוא נחכה לזון, אני... בוא נלך קצת שמאלה, אחי. מה הבעיה? אין שם כלום, אלד, למה? בסדר, בוא נחכה ללודאוט, אחי. אנחנו בבעיה כשאני בלי גוסט, אתה מבין שרואים אותי? או שמה שאתם רוצים, אני אתכם, אחי, זורם. צאו. רגע, השאלה היא... לא, יש עלינו... יש פה צלף, רגע. אחי, יש פה באגים של המשחק הזה. ראיתי צלף דרך הבית הזה. את הסנבור הזה. לא, הסנבור הזה תמיד מופיע שם, גם לי הוא עשה. חכה, חמש שניות. יש את הסינבור פה אחי, שום בלבל. אתה רואה, שום קלאסטר היה. הנה, אנחנו בזור כזה. טוב, הם היו פה. לא, פה יש את הסינבור מהזה. לא, ב-UAV ראיתי אותם פעם אחרונה. בוא ניתן בראש. לא רואה כלום. אוקיי, הנה, הם אפילו לא דאוט, אחי. זה הזמן? לא? לא, זה לא הזמן, זה כן הזמן? יש קלאסטר, אחי, אבל... אחד עם שילד שבור, אחד עם שילד שבור שם. אוקיי, אני אגיע. הנה. זהו, אחד גמרתי. אחד פה. וואי, הפיל אותי הבן זונה. כן, אחד שם גמרתי ואחד רץ לו לתוך הבניין. תרים אותי בפנים, אתם יכולים? שנייה אחי. 31 אנשים, סוכן מאוד. רגע, שקט. יש רכב מגיע. תלת. זו. איפה? מאחוריי. רגע. סוכה! באים, אחי. מהבית זה, מהבית ההוא שמה. מאחוריי זה. זהו. מצוין. שנייה, ירו מפה, חברים, מפה. בסדר, בסדר. עכשיו הוא הרג אותו. לא, הרגתי פה בתוך המחסן. אוקיי. Enemy UAV overhead. איזה מסע. איזה בלגן פה, אחי, תראה מה הלך כאן, אחי. קח לואודאוט, קח כסף לפני הלואודאוט. בלגן. וואו. תפילו לואודאוט, בואו נפיל לואודאוט. נו, איפה? איפה הכסף? אני לקחתי אותו, תביא לי כסף ל... אני יש לי... אנחנו צריכים לטפל כאן, אופ. למה?
יש פה אנשים. סמן. פה. Large caliber. קרוב אליי. אני רואה ברביט. איפה? באיזה כיוון, אחי? ברביט, פה, עליי. מה אילן עליך, אחי? אחי, איפה, 11 מטר. 4 מטר? 11 מטר, בתוך הבית. רוק לשם סמצ'קס, אילן. אוקיי. בתוך הבית, פה. Moving here. I'm going to go to the bunny with me. הוא למעלה. כן, יודע שהוא פגע בך. כן, הוא שם לי פלאש, פגע בי. הוא מאחורי חפי. הוא היה מאחורי, אני לא מאמין. הוא פה בתוך המקלחת ישב. מה זה אחר הזה? ראית? לא ראיתי אותו בכלל. תראה! אתה לא רואה את הריפיט, אה? תראה כמה כסף. תרים אותנו! וואי, איך אנחנו מצליחים את זה? תן לשחק, תן לי לקחת לו דעות עכשיו, ידפו. ילד יסרו. שמע, וואי. הוא לא גזגול. אין, אשתי רוצה להרוג אותי, אין דברים כאלה. הוא היה מאחורי הווילון, אחי. תגיעו לפה, דחוף, תגיעו, יאללה, קדימה. ילד יפסיק לצעוק. וואו. אין לי מושג. Enemy UAV overhead. פו. שוב. מה זה המקום? זה ארור, לא להיחשף פה יותר מדי, למה יש 22 אנשים. תשתמשו בארדביט שלכם. אין לי ארדביט. לא טוב. יש פה מלא לודה, הוא תכן לך ארדביט מכל הלודה. לא, אני מחזיק סטן, עזובתי מה... וואו. אחד המשחקים הכי אינטנסיביים שהיו לי. תראו כמה נופלים פה. אילן, תחליט לאיפה אתה מסתכל לפי שאני אסתכל. אני עם כל מיני מקומות מסתכל. טוב, הם פה. Relocating. הם יבואו אלינו. בסדר, תן להם לטעות. בוא, יש פה את סטפה. זה טוב ליריבי. הנה יש ירי משמאל. מאחורה, פה משהו, אני שומע יריות, אבל... כן, מהאזור הזה. Moving. טוב, אל תשכחו, סימון כתום, יש אנשים יגיעו אלינו. בוא תן לי קאבר, אני אביא אסוף את הכסף ונביא לו דאו. לא, ארנו. הנה, זהר. נוק. נייס. כן, אולי ייתן שם קלאסטר. כן, נתתי. הנה מישהו, אלעד. הוא לא בא אליך, בסדר. ברחנו בעצם. כן, מה עם זה שפה? אחד מת פה, סימון כתום מת. הוא מת. בוא לפה ותסתכל את השמאל לשם דוטן לכיוון 180. בוא תחזור אלו תחזור. אנחנו לא בגז, לא בזון, אתם יודעים. יש מלחמות משמאל פה, מ-180. הנה הם בגז אחי. רוצים לעבור. הנה, סימנתי. בלי שילד. פה. חברים, פה. וואי. איפה? פה. נעקף אותו. איזי, יש פה בן אדם. לא, חברים. לא! מה אתה גמור? למה ככה, אלעד? הוא בא עליי, נו, מה אני אעשה? איך הוא צרח, אחי, יותר ממני. איזי. אני מסתכל בארביט. תקשיב, סימון כתום, יש מישהו. כסף, תאסוף כסף. שב, מה זה יעזור? איפה אני אקנה אותך פה? וואלה, אני קונה אותו, אחי. אני קונה אותו, יש לך כסף? אין כסף. איזי. אתה תשמור על המקום הזה, אני שומר לצד שני. כן, אז בוא נתחיל לזוז, אנחנו צריכים להתחיל ללכת שמאלה. נתן, תחליף נשק שני, אחי, עם הצלף הזה. קח משהו מרסס מהרצפה. איפה, הראו עליי עכשיו. יש חלוץ על ימין כולכם. בוא אליי, בוא, דוטן, בוא, לאט לאט הולכים למזון, בוא. אילן, דווי שיגיע את שטות יפה. דווי ברכן, דווי. הנה, מיורים לפה, בשרמות, אנחנו בבעיה. אתם מבעיה רצינית. בוא. יותר שמאלה.
נו באמת. אה דוטן אתה מסליחה היית צריך להגיד שמאל אחי. היית צריך להגיד שמאל לאור.